היי, שלום וברכה. רציתי לדבר על כמה נושאים. החודש, בעזרת השם, יהיה י' שבט היינו בשבת. ט"ו בשבט מגיע ביום חמישי בעזרת השם. ויש לנו את פרשת השבוע. מצרים רדפו אחרי ישראל למלחמה. עמלק התחיל איתם בדרך לקבל מתן תורה. ועוד כמה עניינים. שירת הים, ההפטרה. לפני הכל אני רוצה לספר לכם סיפור. זה יסתדר איכשהו לפרשה. מסופר על החסיד של אדמו"ר הזקן. חסיד ידוע, אתם בטח שמעתם עליו, אני בטוח ששמעתם עליו. רב שמואל מונקס, שמעתם עליו? רב שמואל מונקס, יש עליו סיפורים, הוא היה קצת בדחן. יום אחד הוא היה בדרך לבקר את הרבי שלו, אדמו"ר הזקן, אדמו"ר הראשון של חב"ד. זה היה לפני יום כיפור, לילה קודם. והוא עובר בכפר שרואה את האנשים מאוד עצובים. על הפנים. הוא שואל מה קרה, מה יש? הוא אומר, יש לנו ברית מחר, אנחנו לא יודעים מה יהיה. מזל טוב, הכל יהיה בסדר. אמרו לו, מה בסדר? כל פעם שיש ברית למחרת, בלילה, תינוק לא קם. מה הדבר הזה? הוא אומר, אנחנו יודעים, יש לנו פה חבר'ה פה מהצד השני, מחשפים, שמורידים, פשוט הורגים את הילדים. אמר, בירר איפה? אמר, הם יושבים בבית מרזח שם. הלך לבית מרזח, התיישב איתם. שאל שם, איפה החבר'ה האלה שיודעים לעשות את הטריקים עם הכישוף? אמרו לו, הנה פה 2 חבר'ה. התיישב בשלום, מה נשמע, מה קורה, מה? אתם עושים כישופים, מה? עושים עניינים. אמרו לו, כן. אמרו לו, אפשר לעשות תחרות? מי עושה כישוף יותר טוב? קיצור, דיברו ביניהם, אמרו, אתה יודע מה, בסדר. אנחנו ניתן לך משהו לשתות, ואתה תחזיר לנו גם כן באותו מטבע, תיתן לנו משהו לשתות. לקחו משקה, מילאו את זה ביש, הלכו בחדר שם, עשו חיש, לא יודע מה עשו שם. הביאו לו לשתות. לוקח את הכוס, כוונה, בואו חטא השם אלוקינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו, שותה את הכוס. הם מסתכלים, לא קורה כלום. הוא אומר, עכשיו התור שלכם, תשתו. לא, אנחנו לא מסכימים. אבל מה, כל הבית מרזח התמלא מלא אנשים. והם זכרו את הדיל. אתה עושה את מה שהם נותנים לך, ואותו דבר הפוך. הוא שתה את מה שנתתם לו. תשתו את מה שהוא ייתן לכם. נתן להם כוס לברך. הראשון מת במקום. השני קיבל כאבי בטן, כאבי תופל, התפתל, למחרת בבוקר מת. הוא המשיך, למחרת הבוקר המשיך לכיוון אדמו"ר הזקן, לבית הכנסת. הסיפור מספר שם, כשהוא הגיע, הרבה עורבים רדפו אחריו, אדמו"ר הזקן יצא מהבית הכנסת, קיבל את פניו, זה היה לפני יום כיפור. אוקיי, מה כל הסיפור הזה? לכאורה, הרי 2 עמים רדפו אחרי עם ישראל. מצרים רדפו אחרי עם ישראל עד הים סוף, הם אגב לקיר, לא ידעו מה לעשות. ואז הקדוש ברוך הוא מה אומר להם? אתם תחרשו, השם ילחם לכם ואתם תחרשו, אתם לא תעשו שום דבר, הקדוש ברוך הוא יעשה את המלחמה שלכם. אבל מה קרה אחר כך, כשעמלק הגיעו להילחם בעם ישראל? שם היה מלחמה, משה בחר אנשים שלו שלחמו עם עמלק, וניצחו אותם בניצחון גדול, ישוע. דבר בניצחונו, אנשי משה, פיזית, בכוח התורה, בכוח משה. הירושלמי מספר שהיה דבר מעניין. עמלק היה עם של מחשפים גדולים, והם שלחו את האנשים שלהם להילחם בעם ישראל. והם לא האמינו שכל האנשים ששלחו כולם נהרגו. בכוח התורה, בכוח המשלח, לא בכוח ידי וחוזק ידי, אלא פשוט
שלוחים של משה בכוח התורה. עכשיו, מה ההבדל בין מלחמת מצרים, פרעה ואנשיו, לבין עמלק? כי איפה עמלק היו? שלא ייתנו לעם ישראל להגיע לקבל תורה. פרעה ומצרים רק רצו שחזו חזרה לעבוד אצלהם. לא הפריעו ללמוד תורה, לא היו בין התורה לבין ישראל. עמלק היה זה שרצה להפריע, למנוע את התורה לעם ישראל. ולכן בכוח התורה ובכוח המשלח, שום כישופים לא עומדים בדרך. איך יש מכתב של הרבי, ידוע שאישה כותבת לרבי, היא הרבה זמן לא מתחתנת, אין לה שידוכים, אולי יעשו לה כישופים, אז הרבי כותב לה, תסיכי דעתך מזה, הקדוש ברוך הוא מעל כולם, שומר על כולם, תסיכי דעתך, אל תחשבי על זה בכלל, לא קשור אלינו, אין את הדברים האלה. אוקיי, זה בנוגע לעניין הזה של ההבדל בין מצרים לבין עמלק. השבוע ביום חמישי בעזרת השם יהיה לנו ט"ו בשבט. מה זה ט"ו בשבט? ראש השנה לאילנות. אתם יודעים שיש מחלוקת בין בית הלל לבית שמאי, מתי זה הראש השנה לאילנות? בית שמאי אומר בראש חודש שבט. בית הלל אומרים זה ט"ו בשבט. מה ההבדל ביניהם? ההבדל ביניהם באופן עקרוני, תמיד, בין בית שמאי לבית הלל באופן עקרוני, תמיד יש מחלוקת, יש להם יסוד למחלוקות לדעה שלהם. בית הלל חושב מה קורה בשטח, בתוצאה למטה. בית שמאי מסתכלים על הבכוח, על הפוטנציאל. לכן גם כן יש הבדל בחנוכה, האם מדליקים את זה, מוסיפים נרות על מה שהימים שעברו, או מדליקים את כל הנרות ומורידים על הפוטנציאל שהיה יכול להיות 8 והיה מורידים. בקיצור, כל מחלוקת של בית שמאי ובית הלל זה על הפוטנציאל, שזה בית שמאי, או על התוצאה בפועל, שזה בית הלל. לכן אותו דבר גם בט"ו בשבט. הרי, מה קורה בט"ו בשבט? מה הסיבה שיש ראש השנה לאילנות, שאנחנו מסתכלים עכשיו מחלוקת בין בית שמאי לבית הלל על חודש שבט? מה קרה בשבט? חודש שבט זה חודש הרביעי מתשרי. מה תשרי? מתי בירכנו על המים? בסוכות, בט"ו סוכות, היה ברכה על המים, אתם זוכרים? אז מה קורה בט"ו בשבט? בט"ו בשבט העצים גומרים לינוק מהמים הישנים ומתחילים מהמים החדשים באדמה. זה מתחיל בשבט. אז בית הלל אומרים על הברכה של המים עצמם שהיה בט"ו בסוכות, אז זה יוצא בט"ו בשבט. אבל בית שמאי אומרים, הרי התפללנו בראש השנה על כל העולם שזה כולל מים, אז הפוטנציאל קיים כבר בראש השנה, אז זה ראש חודש שבט, 4 חודשים. אבל אנחנו מקיימים את זה כמובן בט"ו בשבט. ההלכה בעולם הזה אנחנו כמו בית הלל, אין משנה שלא הלכתה כמו בית הלל. אוקיי, זה בנושא אחד. נושא שני. ובנושא שלישי, אדמו"ר הריי"צ, ככה הרבי מספר, הביא סיפור שבפרשה שלנו יש לנו את אז ישיר, את שירת הים. אבל בהפטרה יש שירת דבורה. הוא שואל, הרבי מביא את הצמח צדק בשם של האדמו"ר הזקן. מדוע מביאים את שירת הנשים? הרי גם בשירת הים הם לחצו על התופים, תופפו על התופים, אנשים, נכון? מרים וכל חברותיה. ההסבר הוא כזה, הרי מתי אתה שמח מאוד? יש איזה פתגם שאומרים, קדושת מנוחת הלוחם, הדבר שאתה עובד ומצטער עליו חזק, ואז מגיע לך ישועה, השמחה שלך הרבה יותר גדולה מאחד שהיה לו פחות עבודה קשה. הוא אומר, בגזרות שהיו לעם ישראל במצרים, אנשים הצטערו הרבה יותר, היו צריכים לזרוק את הילדים לים, או שכמו שהמדרש מספר שפרעה היה שוחט את הילדים וטובל ומתרחץ בדם של הילדים. צער הכי גדול שהיה להם בגלות מצרים זה היה האנשים. אז כשיש שמחה, שיצאו מהם, היה להם שמחה יותר מהגברים. עד כדי כך. הביאו תופים, תכננו בדרך, היה שמח. עד כדי כך שהמלאכים, כשרצו לברך, גם לשיר,
אז הקדוש ברוך הוא אומר לה, הגברים ישירו תחילה. עושה, אוקיי, בסדר, אז אנחנו נקדים את הנשים. מה קרה שם? הלכו לשאול את מרים שתיתן למלאכים רשות לשיר. למה? כי מרים לפניהם, הנשים, השמחה של הנשים הרבה יותר גדול. ומה הם עשו? רצו להינצל מפרעה. מה פרעה רצה בעצם? שכל החיותיו היה בעניין הזה של כל הפרנסה של מצרים היה מהנילוס. במילים אחרות, יש לנו פרעה גם היום. ההתעסקות עם העולם, החשבון שאנחנו עושים, שהילדים שלנו יגדלו, שיהיה להם פרנסה ולא להתעסק בדברים שקשורים ליהדות. במילים אחרות, חינוך הילדים בבית. הנשים, זה על האנשים. הם יודעים איך להתעסק, הם יודעים איך להציל את הילדים. אנשים, הרי כל החיות שיש לנו זה לא מהפרנסה שאתה עושה. הקדוש ברוך הוא מביא את הפרנסה שמשם תתפרנס. זה כמו שהרופא מרפא אותך. זה לא הרופא בעצמו עושה לך נס. הקדוש ברוך הוא שם את הברכה שלו בידיים של הרופא. אז כל החיות שלנו זה מהקדוש ברוך הוא. אז פה הרב בדרך כלל מזכיר שלאנשים באמת להתאמץ וקצת הם שומרים על הילדים, על החינוך היהודי, שאנשים יש להם כוח בבית. הרי הם אלה שמחנכות, הבת בקושי בבית, גם כשהוא בבית הוא לא מחנך את הילדים. אז הם שמים יותר דגש על חינוך הילדים בדרך קדושה, חוץ מאלף בית, קצת רעיונות, לאו דווקא ביום ראשון, קצת במשך כל השבוע. זה בקיצור.